people, what's up? It's me, Michal, again. Today we're gonna talk about... I'm living in a Sarat. Michal in the house. אז תפסיקי להיות בסרט. פרקה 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 פרש וורד. אני חיה בסרט. היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. היום אני אעשה לכם את סקירת קופסת גלוסי בוקס אוקטובר 2013. לא יודעת למה עשיתי ככה. אז כן, כמו שאתם מכירים את גלוסי בוקס, יש בו את ה... הפוך. באמת, ככה אתה בורח? יש בו את המגזין של גלוסי בוקס שיש בו... כל מיני דברים פשוט לקרוא וליהנות. דבר שני, יש פה הנחה על אחד מהמוצרים שהם שמו לנו בקופסה, שזה בעצם הקליניק Even Better מייקאפ. אני אפסיק עם המבטא האמריקאי הזה שלי כי הוא מעצבן. יש פה הנחה של במקום 206 רק 119, וכמובן מנגינה של סתיו, כי כמו שהבנתם זאתי קופסה מיוחדת לעונת הסתיו. אז יש בקופסה הזאת 8 מוצרים שזאת חתיכת השקעה. בדרך כלל יש או 6 או 7 והפעם הם שמו 8, אז מצוין. אז שנתחיל. Shall we? אני אפסיק עם האנגלית. להפסיק, מיכל, להפסיק. די לדבר באנגלית מעצבנת, כי את לא יודעת לעשות מבטא. תפסיקי. המוצר הראשון זה פיוט פילינג, שזה דוגמית קטנה כזאתי, שמה שהם כתבו בכרטיס לא תואם למה שזה באמת. אני שמתי לב שזה בעצם מסיכת טיהור לפנים. בעצם שמים את זה בין 5-7 דקות ואז שוטפים את זה במים. זה בעצם להסרת תאים מתים וטיהור האור, ניקוי והסרה של איפור. אין לי הרבה מה להגיד לכם על זה, זה לא העליב אותי וזה גם לא יכזב אותי. זה סך הכל מנקה את הפנים בצורה רגילה. משהו מגניב שלא יודעת אם אתם רואים, אבל אופסי טופסי, כל הכבוד מיכל. זה בצבע ורוד בהיר. מה אני עושה עם מה שנשאר? טיפשה שכמותי. נשים את זה בצד. המוצר הזה בגודל מלא זה 75 מיל וזה עולה 225 ש"ח. ודרך אגב, יש פה 8 מוצרים, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, 5 מהם הם בגודל מלא, אז זה מאוד מגניב. אהבתי את ההשקעה בנו. אז המוצר השני זה בעצם הקרם גוף של ללין. כמה כיף לקבל משהו מללין, חברה איכותית, ישראלית. אני מאוד אוהבת את המוצרים שלהם. זה בריח עוגת וניל, זה פשוט... וואו, זה ריח כל כך טעים, נשבעת לכם, רציתי לאכול את זה. הריח של זה מאוד חזק, זה נספג בעור מאוד מאוד מהר, ואתם לא מרגישים את הידיים שמוניות. ולמי שזה מעניין, זה מועשר בשמנים מינרלים ואלוברה. כמו שאתם רואים, זה בצבע חום. אז מחיר מוצר בגודל מלא זה 60 מיל, שזה עולה 15 שקל, ואת הגודל היותר מלא זה בעצם 100 מיל וזה 33 ש"ח. המוצר השלישי שאני ואימא שלי מאוד התלהבנו ממנו זה זה, שזה בושם שמן מג'זמין. ג'זמין, כן, ככה. ויש לזה ריח, וואו. אני לא יודעת איך לתאר לכם אותו. רשום שזה בריח קווין אסטר, אסתר המלכה. זה בעצם אורגני וזה חברה ישראלית, ככה שיתרון. אימא שלי אמרה שזה מזכיר לה מאוד את הדיוטי פרי. באמת זה מזכיר לי את הריח של ה... כשנכנסים לסופר פארם ישר, זה הריח שאני מריחה אותו. ועוד משהו שמאוד טוב בשמן הזה, זה שהוא מאוד מימי כזה, והוא לא מרגיש שומני אחרי שהם עורכים אותו. הם הביאו אותו בגודל של 30 מיל, שזה עולה 99 שקל, ואם אתם רוצים גודל יותר מלא של זה, זה בעצם 50 מיל וזה 129 שקל. ולמוצר שכולנו התכנסנו כאן בעצם. מה?
כאילו מה? מה? אני כזה. וואו, הם באמת שמו את זה? אתם יודעים על מה אני מדברת? מה ביוטי קר עושה בקופסת גלוסי בוקס? אני התלהבתי כשראיתי את זה, כי וואלה, אני אוהבת את מוצרי ביוטי קר, ואני חושבת שזה כל כך יפה שהם כאילו, הם אומרים, נכון, ביוטי קר זה זול, ואנחנו מביאים בדרך כלל דברים יקרים שהם איכותיים, אבל גם בביוטי קר אתם יכולים למצוא דברים ממש איכותיים, כמו למשל, הליפ גלוס החדש מה... סדרה החדשה של הליפ גלוסים של ליפ גלוס של ביוטי קר. ביוטי קר בעצם החליטו להשתדרג ולהוציא סדרת ליפ גלוסים חדשה שהיא הרבה פחות דביקה ושהיא נשארת ושרואים את הצבע. קיבלנו את זה בצבע אדום כהה מספר 4. יש לי את זה עכשיו על השפתיים. קוראים לזה ליפ גלוס פוראבר 24/7, שזה בעצם נשאר כל היום. אני באמת יכולה להגיד לכם שזה נשאר כל היום. אני אכלתי, שתיתי, עשיתי מיליון ואחת דברים, והצבע עדיין נשאר, זה מאוד מאוד פיגמנטי. אני חושבת שהם בחרו לנו צבע מאוד מאוד יפה. אני גם ראיתי את שאר הצבעים בסדרה, ואני לגמרי הולכת לקנות עוד כמה מהצבעים שם, כי אני מאוד התלהבתי מהליפ גלוס הזה. אני אסביר לכם איך זה הולך בעצם. הצד האדום הוא בעצם סוג של אודם, הוא לא אודם, הוא, תסתכלו, זה נראה כמו גלוס, וזה גם נוזלי כמו גלוס, אבל הוא מתייבש מאוד מאוד מהר, אז כשאתם עובדים עם האדום, אתם צריכים ממש למרוח את זה מהר ובדיוק, כדי שלא תצאו מהקווים. אתם צריכים לחכות 2 דקות, ואז אחרי זה, אחרי שזה מתייבש לגמרי ונספג בשפתיים שלכם, כן? אז אתם שמים מעל שכבה של גלוס שקוף, והגלוס השקוף הוא כן דביק, אבל הוא ממש לא דביק כמו הגלוסים הקודמים של ביוטי קר. כמובן שזה בגודל מלא, זה 7 מיל וזה עולה 7.5 ₪. מוצר חמישי שלא התלהבתי ממנו זה סבון מוצק מארומה. אני אגיד לכם למה זה מאכזב אותי, גם כי זה מאוד זול וגם כי יש לי מלא מלא סבונים ואני כמעט ולא משתמשת בהם. אז עוד אחד לאוסף. סך הכל מריחים את זה דרך השקית וזה מריח מאוד טוב, וזה בניחוח הרומטי וזה עם חמאת שאה. הסבון הזה ב-90 גרם עולה 13.90 ₪. ומוצר שהוא בין המקומות הראשונים שלי בקופסה הזאת, תתפלו, הוא רק דוגמית, ואני מאוד אהבתי להתנסות בו, בדוגמית כאילו. זה בעצם ה-Even Better קליניק מייקאפ, שכמו שאתם יודעים יש על זה הנחה. מרחתי בעצם שכבה אחת על הפנים שהיא מאוד מאוד דקה, והכיסוי היה פשוט מושלם, זה נותן כיסוי מאוד גבוה. גם במקרה הצבע שהם נתנו לי זה 05, שזה טעם את צבע עור הפנים שלי. זה הסתיר לי את האדמומיות שהייתה לי בפנים, זה הסתיר לי את הפצעים, וזה הפך בעצם את עור הפנים שלי לצבע אחיד. זה לא מרגיש כבד על הפנים, אני לא הרגשתי כאילו הוא היה עליי הרבה מייקאפ. זה לא שומני, זה לא הפך את האור שלי לשומני, וזה מאוד קל למריחה, זאת אומרת שזה לא מתייבש מהר, זה אפשר לעבוד עם זה. ויש לזה גם SPF 15, שאתם יודעים שאני דלוקה על SPF. I am the girl of the SPF. אז מי יודע? אני שוקלת אם לקנות את המייקאפ הזה. המוצר השביעי זה גסינס או ג'סינס. מדבקות לציפורניים, הנה, זה, שזה בגודל מלא, זה עולה 20 שקל, בסדר, נחמד לקשט את הציפורניים. ומוצר אחרון שבא לי דווקא מאוד טוב, שזה מברשת לשיער מקליניק, שאפשר סתם לזרוק את זה לתיק ולהשתמש בזה, זה מאוד שימושי, נגיש, זה קליל. קטנצ'י כזה, בעצם פותחים את זה, ופה יש לכם את המראה שלא יסנבר אתכם, ופה את המסרק. המראה כמובן זה לראות שהכל כאן יציב, והמברשת זה לגמרי יכול לעזור לכם כשהשיער שלכם קם לתחייה. אני יכולה להגיד לכם שהשיער שלי במהלך היום כל הזמן עושה מסיבות ומתחיל להשתולל לו.
אז אני פשוט לוקחת ומברישה. וואלה, בא לי להסתרק עכשיו. מצאתי לי זמן. הצלחתי. So yeah, that's it guys. Hope you like it. ועכשיו אני אפסיק לדבר כמו דורה. כן, אני מפה, אני מפה, אני מפה. אני מפה! Let's go to a... טוב, אני מתחילה לדבר שטויות, אז כרגיל, אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא. מאלף, משגע, אני תמיד אומרת את זה. אז ביי!